אמרתי לך, בן שונא ברק. אין לי מושג איפה הוא. אמא שלך, קובי, הייתי בדירה שלו כבר פעמיים. וואלה, קובי, אם אני רוצה את הקליין הזה, אני שובר לו את העצמות. נתתי אותו, קובי, יאללה, ביי. הוא עומד פה, מה המצב, מאיר? אהלן עודי, מה קורה? אצלי הכל בסדר, טוב תודה. מה המצב איתך, מאיר? איפה נעלמת כבר יומיים ואני מחפש אותך? וואלה עודי, המצב לא כל כך טוב עכשיו. מה לא טוב? אתה חייב לקובי 50,000 שקל, אתה מבין את המצב? מצטער, אבל אין כסף. מה זה? סושי? מה קשר סושי? תקשיב, מאיר, אני בא אליך עוד שבוע, אני רוצה את הכסף, אתה מבין? תקשיב, אני רוצה את הכסף! תעזור לו את התקורי. מדינה של מציאות בהמתנה, כשגשם יורד כשהשם